יא, היא לא עונה. הלוואי וחטפו אותה. מי יחטוף אותה? איזדין אל-קסאם לא ירצה אותך. ביתה? את רוצה שאמא תהפוך אותך לסביח? בלי ביצה? תראי לי רגע. לא, אני לא הייתי קונה אותו. הוא עושה אותך ממש מכוערת. תורידי רגע את הכובע. זה לא הכובע. נחשו מה קניתי? מה קנית? מסרק לזקן. מצחיק מאוד, אתן לכם עוד ניחוש. אגוז קוקוס. איך ידעת? כי את והאגוז קוקוס נראות כמו תאומות. רק שלקוקוס יש טיפה פחות זקן. די, דיטה, זה לא יפה. למה את מדברת ככה על אחותנו הצעירה? את מתכוונת אחותנו השעירה. 3, 4 סינדרלה! יא, היא לא עונה. אולי היא מתה. המוח שלך מת. בגלל זה אנחנו פה יושבות 7. גב, אנחנו הולכות לשוק. אחד דומה לג'וק. שמע ישראל, איפה ג'וק? איזה ג'וק. מה יש לך? יש, איזה כיף, אני אקנה לעצמי הפתעה. אחד דומה ללטאה. שימה על עצמך משהו נגד עין הרע.